חדר כושר זה סקאם, ואני אסביר למה. בני אדם לא אמורים להיכנס לצינוק תת-קרקעית עם אורות פלורסנט ולהרים ברזל כאילו אנחנו רובוטים. הגוף שלנו נבנה בשביל עבודה אמיתית. אל תהרסו את הגוף שלכם עם מאמץ גבוה מדי ואינטנסיביות קיצונית. אלה בונים סטרס. תזכרו, סטרס הורס הורמונים, רקמות ואת מערכת החיסון שלנו. הגוף לא אוהב להגיע לקיצון, הוא אוהב קצב, רצף, תנועה ונשימה. תחשבו על זה. האם פעם בשבטי האדם הקדמון מישהו עשה 3 סטים של לט פול דאון עד כישלון? לא. הם עבדו בעוצמה בינונית לאורך זמן. זה מה שבונה כושר אמיתי, מעצב את מערכת העצבים. תנו לגוף את מה שהוא מבין. ללכת על חול, אדמה או אבנים, לפעמים ספרינטים יחף זה גם מעולה, לעשות מתח, להזיע בשמש, לא במזגן, ותנועות שאנחנו אמורים לעשות בטבע. תעשו מתיחות, תשבו בסקווט כאילו יש לכם קקי, ותעבדו על תנועות מלאות. זה אימון שמדבר עם הגוף בשפה שהוא מכיר, ומה שבונה בני אדם חזקים, רגועים ובריאים.